שבת שלום, סוכן תרבות בכאן 11. שמחים שאתם איתנו. תוכנית טובה הערב. רוני פינקוביץ', פעם כוכב קולנוע ומנהל תיאטרון, היום איש תיאטרון מעורך על כיסא גלגלים, חושף את רכבת ההרים של חייו בהצגה חדשה. אומנית ישראלית שהפכה לכוכבת בינלאומית, גווינית פלטרו הופכת לאומנית שיווק, אילן וירצברג, בשאלון ועוד הרבה דברים. אבל קודם זה. זהו משה חוגג. הוא מיליונר צעיר, עוד לא בן 40. את הכסף הוא עשה בעיקר בעסקים לא ברורים כאלה, מטבעות קריפטיים, תרגילים פיננסיים. לכן כשהוא קנה לפני שנה וחצי בערך את ביתר ירושלים, היה נדמה שזה עוד מקרה גיא דמק. מיליונר, קונה לעצמו צעצוע נוצץ, עושה סיבוב ונעלם. אלא שמהר מאוד התברר שחוגג קרוב יותר לאנשים כמו איזי שירצקי, אלונה ברקת, מאזן רנאים, כלומר, בעלי קבוצות שעשו שינוי, גם בקהילה, גם בתרבות הכדורגל, גם בתרבות בכלל. איזה שינוי? הנה. חוגג החליט לצאת למאבק נגד הגזענות של חלק מאוהדי ביתר. הוא אפילו הכריז שהוא מתכוון להביא לביתר שחקן ערבי. הוא התחיל בהדרגה עם שחקן אפריקאי נוצרי ששמו מוחמד, עלי מוחמד. וכשמוחמד הבקיע והקהל הריע, זה היה הרגע הכי משמעותי בשבילו כבעלים, לחוגג, כך הוא אמר. וגם אמר, אם מישהו יבוא למגרש שלי וישמיע קריאה גזענית אחת, אני אתבע אותו במיליון דולר. נו, אז כמובן שתקפו אותו, את אשתו, היו איומים, הוא לא נרתע. עכשיו, הסיפור הזה גם עושה כותרות בעולם. ה-BBC עשה תוכנית על חוגג, המרקה הספרדי, עיתון הספורט החשוב ביותר, הקדיש לו כתבה נרחבת, זה באמת סיפור נהדר. איש אחד שמחולל שינוי נגד כל הסיכויים, סליחה על הקלישאה. ועם קלישאות, אז מתבקשת כאן איזה קלישאת כדורגל, נכון? פעם ראינו שוער אחד אחרי משחק שהוא הצטיין בו. תגיד, איך אתה מרגיש? שאלו אותו. והוא ענה במשפט נהדר. נעים להיות טוב. שוב הראתו לכם, שבת שלום. נדמה לי שזה היה אריה בג'רנו, השוער, שאמר את המשפט הנצחי ההוא. טוב. הרבה שנים לקח לבמאי, לאיש התיאטרון, רוני פינקוביץ', עד שעזר אומץ וסיפר בפומבי על הצל שמרחף מעל חייו. במשך שנים, פינקוביץ' ניהל קריירה כמעט מטאורית, הוא היה שחקן מצליח, במאי מצליח, מנהל תיאטרון הצעיר ביותר בארץ, בן 33. ורק לפני שנים ספורות הוא סיפר שבמשך כל הזמן הזה, הוא גם מתמודד עם מחלת הטרשת הנפוצה, שאובחנה אצלו בגיל 25. ועכשיו הוא עושה צעד נוסף. הוא מביים מחזה שהוא כתב על חייו, או סביב חייו, שמו קונטקט, ובו הוא מספר על צעיר גבוה ונאה, בן 25, שמתגלה אצלו מחלה בגב. וחוץ מהכתיבה והבימוי, פינקוביץ' עצמו גם הופיע על הבמה בכיסא גלגלים, עם המטפל שלו וגם עם ביתו. וואו, שלום רוני. שלום. אז קודם כל עשית מרחק מאז הדיבור בפומבי על המחלה, על כך שאתה כותב את זה ואתה משחק את זה. תספר קצת על הדרך הזאת. ברגע שהסוד יצא, הוא יצא אפילו בלי שנכנס יין, הוא יצא. יצא. אז יצא הסוד, זה היה בשנת 2007, אני חושב. מכאן כבר הוא נעלם, הוא נכחד, לא נשארו עוד שריות של סוד. להפך, נטייה לשתף את הקהילה במצב, לפתוח, לספר, התגלתה כמאוד מקלה. כן. ומאוד פוריה, אני גם בין השאר הסתרתי בשנים שקדמו, כי פחדתי שלא ייתנו לי לעבוד, אז בכל התחומים האלה, המקצועי, הרגשי, הלך ונפתח. כשיצאת מהארון, כביכול, כן. אתה אומר ממש יצאתי מהארון. לגמרי. עוד לא היית על כיסא גלגלים. לא בכלל. היה יותר קל להסתיר. ועכשיו, למרות ההתקדמות של המחלה, והעובדה שאתה יושב בכיסא גלגלים, זה לא פגע לך להניח בעבודה במקומות הרגילים, במיינסטרים. לא, אבל אני חושב שגם לא זאת הנקודה, כי ההנחה שזה יפגע לי בעבודה, הייתה אולי סתם אידיוטית מצידי, לא נכונה. הדבר העיקרי שהיה שמאחורי הסוד, זה עניין התודעתי של, אוקיי, ידעתי שאני חולה, הבנתי שאני חולה, אבל לא ממש ממש הייתי חולה. וברגע שזה כבר מגיע מהסביבה,
אז... כן, בדברים האלה, כשאתה מספר לסביבה הרחוקה, כן. אתה כביכול מקבל את זה, כביכול מזדהה עם זה. זה החשש, זאת הבעייתיות. זה כן. אבל באיזה שלב של כתיבת המחזה הזה, שתכף אני אספר לך גם קצת דברים שאני עברתי תוך כדי צפייה בו, אבל באיזה שלב של הכתיבה של המחזה הזה, שמשתמש בהמון חומרים מהחיים שלך, הבנת שאתה גם תהיה על הבמה? זה לא תוכנן ככה בכלל. לא תוכנן. לא, בכלל, בכלל לא. גם מפתיע אותי קצת, עדיין. כן. זה נאיבי, אבל זה גם עניין של תודעה, שאני הפכתי להיות מרכז העניין. מדברים כאילו עליי, על החיים שלי. אני כתבתי סיפור על זוג צעיר, על ריקוד, להצגה קוראים קונטקט, היא קשורה לריקוד בשם קונטקט, אימפרוביזציה, זה הכל עובר דרך הפאזה של הריקוד. ואני בכלל, עד שנולד שם סיפור אחר, על גבר אחר שהיה בעבר, ואמרתי, טוב, הוא נכה, אני אשחק אותו כבר, אז אולי שבריקס, המטפל שלי, המקסים, שמתגלה ככוכב, אולי גם הוא יהיה כבר... אתה מטפל שלך על הבמה, הוא המטפל שלך בחיים. כן. כן. הוא גם לא, הוא לא עושה את זה במסגרת עבודתו כמטפל. שאלתי אותו אם הוא מוכן להופיע, הוא ספורטיבי. זה שעות נוספות של משחק. ושכר אומנים גם. שכר אומנים, בהחלט. כן. עכשיו, ברגע שנכנסתי, ואני לא משחק את עצמי, אז כל הפריזמה השתנתה. אנשים פשוט כאילו... זה הכל נשאב אליי. מבחינתי שלא בצדק, אבל בסדר. כאילו אתה גונב את ההצגה. זה לא עליי. טוב, תכף נחזור לזה, כי יש כאן גם נקודה מעניינת. אני רוצה שקודם כל נראה קטע, ונדבר קצת על האימפקט של הקונטקט הזה, של ההצגה הזאת. אנחנו נראה בקטע הזה בחורה צעירה, שהיא ביטחה האמיתית, שהיא התאהבה בבחור צעיר שמתגלה אצלו המחלה, ומתווכחת על כך עם אמא. בוא נראה. אני יודעת בדיוק מה זה. מאיפה לך? נטול מחלה? נגעים בעמוד השדרה? אז מה? זה משהו בכלל לא פשוט. אז מה? יכול להגיע לכיסא גלגלים. אז מה? אז מה? את יודעת לאן עוד זה יכול להידרדר? לא מעניין אותי. למה? את מפחדת לדעת? לא, אני יודעת. את בטוחה? זלטו. אמא, זה ממש לא משנה לי. טרטו, זו מחלה איומה. מה אמרתי לך? טוב, אמא, די. מה די? שאני לא רוצה שהבת שלי תהיה מטפלת סיעודית? שאני לא רוצה שלנכד או לנכדה שלי יהיה אבא על כיסא גלגלים? אבא שלא יכול לשחק איתם או לקחת אותם לים? שאני לא רוצה שהבת שלי תהיה אלמנה בגיל צעיר? את בכלל לא מבינה מה את עושה לעצמך. אמא, אני יכולתי גם להיות עם בחור בריא, והיינו לוקחים את הזמן והכל היה בסדר, ואז אתה קוראת איזה תאונה או איזה פיגוע או לא יודעת מה. זאת ביטחה שעושה תפקיד נהדר, אבל מורכב מאוד, כי במובן מסוים, היא בתפקיד אמא, אמא שלה. כלומר, של אישה צעירה, כפי שהיה אצלכם, שיודעת שבעלה הצעיר חולה, ובכל אופן מחליטה לחלוק את חייה, בטוח שזו עבודה שמציפה גם אצלה וגם אצלך המון ערבובים. טוב, פה נשאלת השאלה, בשביל מה בכלל יש את כל הדבר הזה שנקרא תיאטרון או אומנות, או... אני חושב, זה נכון מה שאת אומר, כמובן, אבל אני חושב שברגע שבחלל ה... מטאפורי הזה שנקרא במה, קורה משהו אמיתי. וכולנו, הרי כל אנשי הבמה, המדיה, מחפשים אחרי רגעי אמת. לא דוקומנטרים, אלא אמת שמעובדת באיזושהי דרך אומנותית. זה מחייב אותנו, את שנינו. אנחנו לא יכולים לחמוק מהאמת שבדבר. ברור. ואני מקווה ששאר הקאסט, כן, אני חושב שגם התגייס לתוך הסיפור הזה, שהוא באמת מבוסס על דברים אוטוביוגרפיים. ואני מקווה, שוב, אני לא יכול להיות סוכן התרבות של עצמי, שזה עובד, אני מקווה שהדבר הזה עובד. ואני יושב בהצגה ואני מרגיש שהלב שלי לפות. זה הביטוי שאני נלפת מול הדברים שקורים, גם מול המחזה, גם מול ההצגה, וגם מול הידיעה, גם מול הערבוב הזה, שכשאתה יושב שם בכיסא גלגלים, זה אתה, ואתה באמת יושב בכיסא גלגלים. ואני בטוח שכאיש תיאטרון מיומן, אתה מבין את האפקט הזה, ואולי אפילו עובד איתו. אני מבין אותו, אבל הוא התגלה לי בדיעבד.
לא ציפית לו? היה איזה טוב. לא חשבת שכשאתה נכנס, רוני פינקוביץ' עם כיסא גלגלים, זה יערבב? לא. זה מדהים. אני לא חשבתי שזה כל כך, שהמשקל של זה הוא כל כך משמעותי. אמרו לי האחיינים שלי, שהם יותר צעירים, שהרגע, איכשהו דיברנו, מה הרגע שבשבילם, זה שנכנסתי לרקוד קונטקט, הרגע הזה, זה היה הכי חזק בשבילם, כי הם לא רגילים לראות אדם במצבי, זז, רוקד, כמה שאני יכול, אבל... אז כנראה שבכלל אדם נכה על במה, או חריג על במה, זה דבר אפקטיבי, עם כוח. היה רגע שבו אתה אמרת על עצמך, אני לא אהיה קורבן? כלומר, אתה יודע, בחור בן 25, עוד לפני שיח היו, עם קריירה בום. זה מאוד טבעי להרגיש מוכה, להרגיש נבחר על דרך השלילה וכולי. כן. אתה יודע, יש דברים בחיים שאנחנו אומרים עליהם, באנגלית שהם given, או בעברית שהם נתון. ככה זה הגיע אליי. אני פגשתי את הידיעה הזאת, את העובדה שאני חולה, בצורה, לא הייתי אומר נינוחה, אבל העניין הזה של קורבנות או גורל שחור משחור, זה לא היה. לפני זה, אם הייתי שואל אותך, היית מנחש שכך תגיב? או שזה הפתיע אותך? אני כמו כולם, לפני זה לא חשבתי אי פעם שאני אהיה חולה ושיהיה זה. היו... האמת היא שעכשיו, ברגע זה, אני מגלה לך משהו שאני נזכר בו. אני זוכר שהיו שלושה דברים שאמרתי לעצמי, כאדם צעיר, שמאוד לא הייתי רוצה. אחד, זה לראות במודעות האבל, שתולים על הקירות ובזה, את השם של אחד ההורים שלי. לא, לא. ובגיל 16 כבר ראיתי את השם של אבא שלי. השני היה לחלות במחלה כזאת שהגוף הופך להיות כלא. וזה קרה. השלישי יעזור, רק שלא יקרה. בדיוק. כן. וואו, אוקיי. אתה אומר, אמרת לא מזמן, שאתה הרבה יותר נחמד היום מאשר, זאת אומרת שהמחלה הזאת שיפרה אותך כבן אדם, שהיית לפני זה קצת כוחני, או יותר כוח, או כוחני מאוד, יהיר או משהו כזה, ושאתה יותר נחמד היום. לא אהבת את הניסוח. כן, יהיר, נחמד, זה לא, לא, אני יותר... תקן אותי. לא, זה באזור, אל תחשב, לא הולך עכשיו לתכונות תרומיות. אני יותר נינוח, אני יותר מסוגל לתת ולקבל אהבה. זה מה שמחלות עושות, אני מניח, אם מקשיבים להם. זה איזשהו קצה של דרך, ויש, לא יודע, יש זמן או הכרח להסתכל, לא לרוץ במסלול המהיר, על השטחי, על האסקפיסטי, אני אומר את זה כאילו בשם ארגון הנכים. לא, לא, אתה מדבר בשם... אני חושב שהמחלה היא חלק מאוד חיוני, עקרוני, בצמיחה שלי, לא הייתי מגיע לאן שהגעתי מבחינות מסוימות. אני מבין. בלעדיה. אולי הייתי מגיע למקומות אחרים, אבל יש מחלה עושה גם, היא גם הזדמנות להתפתחות, כן, להתפתחות התודעה. וההצגה הזאת, שאני מקווה שתקנה לה את הקהל שלה, רצה, אתה כבר עובד על דברים נוספים, אתה מסתכל קדימה? אני, כן. תמיד גם כאילו, אבל רגשית אני עוד מאוד חונה שם, אני מאוד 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 בתוך ההצגה הזאת, הייתה התהליך, ומזמן לא עשיתי הצגה לא ממסדית, פרינג' מה שנקרא, ובאמת החופש שם, חופש היצירה הוא גדול מאוד, והתנפלתי, ליקקתי את העצמות מרוב תענוג. וכמה אתה כן, מעבר לעניין המקצועי, כמה אתה מרשה לעצמך להסתכל קדימה? מה צופן לך העתיד? אתה מדבר על פרוגנוזה רפואית, נגיד? מקצועית ורפואית. זאת אומרת, כמה זמן אתה חושב שעוד תוכל לעבוד, למשל? או... תלוי מה, אתה יודע, אני מקווה שאני אוכל, אבל יש גם דברים שאני לא אקח על עצמי, ואני לא יודע אם זה בגלל שאני לא מסוגל פיזית, או בגלל שזה כבר פחות מעניין אותי. כי בכל זאת יש איזה כנוס גם פנימי בתוך המצב הזה. אני קצת יותר לכיוון האינטימי, כמו של להסתכל בעיניים לאנשים, לא
כרגע רהבתנות זה לא מדבר אליי. מבחינת פרוגנוזה רפואית, אני יודע, אני קראתי, אני יודע מה יכול להיות. אבל כמו שהבת אומרת לאימא, ומה אתה יודע? גם אתה לא יודע, אנחנו לא יודעים. גורל זה דבר אלום. אני כן אקבל, אני מקווה שאני אומר דבר אמיתי, אבל אני רוצה להגיע למצב שמה שלא יקרה, אני אקבל אותו בהשלמה מוחלטת. קבלה זה קבלה לא במובן של ספרות הקבלה, אלא קבלה, acceptance, זה הדבר שאני עושה עם המחלה. אני לא נאבק במחלה. אני חי עם מחלה, אני משלים איתה. אני מתאר לעצמי אבל שזה תהליך אינסופי של עוד ועוד קבלה, או שאתה כבר מרגיש שאתה שם. אני שואל את זה באמת. לא. אבל אם הייתי שם, זה סוג של נירוון, אז... כן. לא. אני צריך להבין, זה מאבק יומיומי, דקה-דקתי. זה כל הזמן צומח משהו, זה לא מחלה שהיא... העניין בפרוגרסיביות שלה, שכל יום צומחת מצוקה חדשה. אבל כן, זה מכריח אותך לקבל, להרחיב את התודעה, לא לחפש הסברים גם, לחפש אהבה. זוכר אותך עוד אז, באמת, באמת, באמת השתנית, אני חושב. רוני פינקוביץ' עם הצגה חדשה, אישית מאוד, אבל לא רק, וחזקה, שנקראת קונטקט. אני מאוד מודה לך שבאת. תודה רבה. העניין הבא, יעל ברטנה, מכירים? אומנית ישראלית, שהפכה לכוכבת בינלאומית, זה בעצם התחיל ב-2011, הפריצה שלה, אז היא נבחרה לייצג את פולין, את פולין, בביאנלה לאומנות בוונציה. אתם שואלים את עצמכם מה זה כוכבת בינלאומית? למשל, עכשיו ברטנה מציגה תערוכת יחיד במוזיאון היהודי בברלין, עוד תערוכה באיטליה, בספטמבר היא תציג בתערוכה קבוצתית בקליפורניה, ובתוך כל הלוח הזה היא מצאה גם לשמחתנו מקום לתערוכה בגלריה זומר בתל אביב, ובתערוכה הזאת העניין המרכזי הוא הכוח הנשי בימינו עם קטעי וידאו מפתיעים ומרתקים. שימו לב, הכתבה של זוהר ברנט. כל התערוכה הזאת קרתה במקביל לפרויקט שנקרא What If Women Rule the World, שהוא מורכב משחקניות ומומחיות מעולם. Why do we have nuclear weapons? We don't need to have them. מבחינת הדימוי זה התחיל בדוקטור סטרנג'לאב. I was under the impression that I was the only one in authority to order the use of nuclear weapons. That's right, sir. You are the only person authorized to do so. זה דימוי שבעצם מבחינתי מייצג את מה שקורה בעולם האמיתי, שרוב מנהיגי העולם הם גברים. והפעולה הייתה מאוד פשוטה, נוציא את כל הגברים, נבנה את חדר המלחמה, נהפוך אותו לחדר השלום ונכניס רק נשים. סביב זה נבנה פרויקט שהוא בעצם ממשלת נשים, ויש להם מדיניות של פירוק מנשק. יש לי איזשהו עניין כבר הרבה שנים בתנועות. ב-2011 הצגתי את פולין בוונציה, טרילוגיה פולנית. Chcemy, aby do Polski wróciło 3 miliony Żydów i abyście znowu byli z nami, zamieszkali. הרגיש לי נכון לפני 4 שנים לצאת מדיון בלאומיות ולאומנות ולעבור לשאלות אנשים. המוזיאון בפילדלפיה קנה את העבודה, את הטרילוגיה. אני רוצה שאני אעשה פרויקט חדש, בקונטקסט של פילדלפיה. והצעתי למוזיאון שבוא נעשה את הפעולה הזאת, נקבור נשקים. פילדלפיה, בירת הדמוקרטיה, תיקון החוקה השני של כל אזרח רשאי to bear arms, להגנה, נכתבה שם. חסמנו כמה רחובות מאוד מרכזיים ליד היכל העצמאות. זה נראה כמו תהלוכה צבאית ממדינות באמת מיליטנטיות או פשיסטיות. אבל הפעם במקום לקבור ארונות קבורה עם חיילים, הם קוברים נשקים. הכוריאוגרפיה של נועה אשכול, של טקס יום השואה, קיבוץ לוחמי הגטאות ב-1953.
ועבדתי עם רקדניות שרקדו איתה משנות ה-70, שבעצם לקחו משפטים מהכוריאוגרפיה בלחמי הגטאות, ואיתם עבדנו ולימדנו רקדנים מקומיים בפילדלפיה. אחת הביקורות גם שהיו לגבי המסכת, שזה היא מראה את הרקדנים כקורבנות. אני רואה המון עוצמה בתנועות, בחידות. רציתי להוסיף עוד אלמנט לאנשים שהולכים אחרי חבורת הנשקנים, משהו בין מסכה לבין מגן. זה סוג של תשובה ל-What if we move the world, ששנייה נסתכל ונגיד, הפטריארכיות זה רגע בזמן. זה נחמד לראות נשק מת. זה חומר לסתימת שיניים. זה מאוד קשור למתודה הזאת של לדמיין, של לנסות שנייה לקפוץ בזמן כמה אלפי שנים. חשוב לי כל הזמן החיבור בין האינטלקט לרגש. חשוב לי האימפקט שהעבודות האלה מאפשרות לייצג, לדמיין, לפנטז, לשאול שאלות, אפשר גם לשנוא אותם, זה בסדר, לא לאהוב, לא להתחבר, להגיד שזה זה נאיבי. הכל מותר, הכל בסדר. תמיד העבודות שלי מאוד תלויות קונטקסט, ובקונטקסט של ישראל בטוח זה ישתנה, כי כולנו גם חווינו את הרגע המיליטנטי שלנו. רובנו חזנו בנשק. אני כבר כמה שנים חיה באמסטרדם ובברלין. איפה הבית? משתנה. הוא נוסע איתי. אני כמובן קשורה מאוד לישראל, עזבתי את הארץ מסיבות פוליטיות, לפני הרבה זמן. ודברים התחדדו לי יותר. אבל זו שאלה לא פשוטה. אז אני חושבת שהייתי שמחה לגור פה ולחיות פה. כן, לא, יש ספוטים עגולים, עדיין זה חזק מדי, צריך לרכך ב-50% בערך. קצת מפחיד מה שקורה פה. אבל לא יותר טוב בברלין וזה, בגרמניה יש להם הרבה עבודה לעשות. חשוב לי להציג פה, אני קשורה למקום הזה. משפחה, חברים, זה כן מרגש. זה קצת כמו בת מצווה זה יהיה בטח פה ביום חמישי. יעל ברטנה, מעניין, אמרתי לכם. טוב, אנה שלום. שלום קובי. כותרות השבוע בתרבות, ונדמה לי שנועה קירל מנסחת משהו חדש ביחסים בין צהל לטלנט. כן, מה שנקרא, המסדר יחטיף את מות הסלפי. בהחלט, בהחלט, יפה אמרת. כן. תשמע, ההתחילות של קירל הייתה קצרה מאוד, כבר ביום שלישי, עובדה, כמה ימים אחרי שהתייצבה בבקום, היא הופיעה בגמר הכוכב הבא לאירוויזיון. זה שירות מעניין, מסלול טלנט זה נקרא. כן, אוקיי. אין מה להסיר, מה שנקרא. תגידי, מילה אחת על המנצחת בגמר, אחד הנצפים של השנים האחרונות. כן, אחד הנצפים, עדן אלנה, שזכתה כבר לפני שנתיים בריאליטי המוזיקלי אקס פקטור. שזה קצת משונה בעיניי, אני חייב להגיד, אבל בסדר. כן, כי אני חושבת שגם המקום של הריאליטי המוזיקלי מאוד מאוד השתנה, והחשיבות שהוא תופס בימינו, והיא גם המנצחת הגדולה של הכוכב הבא לאירוויזיון, תיסה לייצג אותנו בתחרות בהולנד, שתתקיים ב-16 במאי, וכמובן תשודר פה בתאגיד בשידור חי. איזה שיר היא תבצע שם? אנחנו יודעים? אז זה הולך להיקבע במשדר מיוחד של התאגיד בחודש הבא, זה נקרא השיר הבא לאירוויזיון, כשארבעה שירים התחרו על הזכות והכבוד, והפעם, בניגוד לשנה שעברה ואחרי הום של קובי מרימי, שככה לא זכה במקום יודע מה, אז הפעם הקהל בבית יוכל להצביע יחד עם הוועדה המקצועית וגם עם שופטים שיקחו חלק במשדר. מעניין איך דעת הקהל, שגם הקהל הוא זה שמצביע באירוויזיון, האם היא תצליח לנבא את הסיפורים שלנו שם. מעניין, אני מקווה שהאפליקציה של התאגיד תעבוד קצת יותר טוב מהאפליקציה באיווה. זמרת יוצאת אתיופיה, מייצגת את ישראל באירוויזיון. זאת השורה התחתונה וזה רגע יפה. חד משמעית. טוב. הסיפור הבא, שונה מאוד, מגיע מגרמניה.
כן, תשמע, פסטיבל הקולנוע של ברלינה ברלינלה, אותו פסטיבל שבו זכה נדב לפיד שנה שעברה בפרס הגדול דוב הזהב, ייפתח בעוד שבועיים, והשבוע מתברר שאחד מפרסי המשנה בפסטיבל, פרס דוב הכסף, לא יחולק. וזה קורה אחרי תחקיר עיתונאי שחושף שהאיש על שמו ניתן הפרס הזה, הבמאי אלפרד באואר, היה נאצי נלהב מאוד. הוא כיהן בתפקיד בכיר מאוד בתעשיית הקולנוע בגרמניה, ומתוקף זה הוא סייע לשלטון הנאצי לרדוף יוצרים ושחקנים. זאת אומרת, עכשיו, ב-2020, מתגלה שהאיש שעל שמו דוב הכסף היה נאצי. עכשיו באים, אני שואל. שאלה טובה. אז תשמע, מהתחקיר המרשים מאוד של העיתון די צייט, מתברר שאחרי המלחמה, באואר עשה מאמץ גדול מאוד כדי להסתיר את העבר הנאצי שלו, ובעצם הצליח להשמיד כל עדות מרשיעה. זה עבד יפה מאוד, כי הוא מונה להיות המנהל הראשון של פסטיבל ברלין, וגם כיהן בתפקיד הזה לא פחות מ-25 שנים. בעצם אחרי מותו הוחלט להעניק את הפרס הזה על שמו, כאות הוקרה, כאות כבוד לקולנוענים שמציגים פרספקטיבה חדשה בקולנוע. אבל מסתבר שכנראה אי אפשר להסתיר לנצח. ומה שמעניין בעיניי זה גם התגובה של הפסטיבל. זה כמובן מעורר מבוכה גדולה מאוד אצלם, אבל הם גם מגיבים מהר. הם מיד אמרו שהם הולכים לבטל את הפרס, והם גם אמרו שזה מחייב אותם לקיים חקירה עצמאית משל עצמם על ההיסטוריה של הפסטיבל. לא, זה לא מפתיע. זה התנהגות שאתה היית מצפה לה. אם אתה מכיר את המיליה התרבותי הגרמני הזה, את מכירה. לא פחות מהעניין של הפרס ושל הדוב והכסף, האיש היה בעצם האבא של פסטיבל ברלין, 25 שנה, המנהל המיתולוגי שלו. נכון. שווה סרט יהודי, אין ספק. טוב, לסיום, בשורות מרגשות משדה האומנות. נכון מאוד. תשמע, ג'ף קונס, אולי האמן הכי מפורסם, ובתכלס גם הכי מושמץ בימינו, יעלה בחודש הבא תערוכת יחיד גדולה כאן בישראל, במוזיאון תל אביב לאומנות, והוא גם יגיע לפה, לערב הפתיחה, פעם ראשונה בארץ, אולי הסלבריטי של האומנות העולמית היום. כן, הסלבריטי של האומנות לגמרי, ואפשר להגיד עליו המון, אבל אתה יודע, צריך לזכור מי צוחק אחרון כשמבקרים אותו, כי מדובר באומן שמכר את היצירה היקרה ביותר בהיסטוריה, לאומן חי, ארנב המתכת המפורסם, הוא נמכר בשנה שעברה ב-91 מיליון דולר, ואגב, אתה יודע למי שייך המקום השלישי ברשימה הזאת? לא. אז גם לקונץ, עם פסל הכלב המתנפח הכתום, שנמכר ב-2013 רק ב-58 מיליון דולר, כסף קטן, אבל הוא יבוא לפה ואנחנו נעזור לו. אני נוטה להניח שהוא לא בא אלינו בגלל הכסף שלנו, אם ככה. וגם אני רוצה לספר לך שהנתונים האלה מחזקים את זה, שכל פעם שאני שומע את שמו, אני אומר, ג'ף קונץ, אני מתנצל. אוקיי, עד כאן, אנה, תודה רבה על הדברים. תודה, קובי. ליסה פרץ ואילן וירצברג כבר באים, הפסקה ממש קצרה. וחוזרים. צורן תרבות, חזרנו. גווינית פלטרו, הישנה, הייתה כוכבת הוליוודית, גדולה אבל סטנדרטית. גווינית פלטרו החדשה גמרה עם הוליווד, והפכה להיות גורו של סגנון חיים, עם אתר מחירות, עם סדרה חדשה בנטפליקס, וגם עם איבר נשי אחד, שפעם היה מוצנע, והיום נהפך לגימיק המחירות הראשי שלה, כפי שאתם רואים. את ליסה פרץ, בטח ניחשתם, זה לא ממש מרגש כל הסיפור הזה. ערב טוב לך, גברתי. ערב טוב. ספרי את הסיפור, ואז תסבירי למה אינך מתרגשת ממנו. אוקיי. פלטרו, צריך להבין, בשנות ה-90, הייתה מה שנקרא הבייב האולטימטיבית. נכון, זכור לי. היא הייתה, היו לה אוסקרים, היו לה בני זוג לוהטים, היא הייתה שם לפני אנג'לינה ג'ולי, ברד פיט, כן. ברד פיט, מה? וקריס מרטין. היו לה אוסקרים, היה לה אפילו את התואר, האישה היפה ביותר בעולם. ואז קרה, בשלהי שנות ה-30 שלה לקראת 40, היא העריכה בעצם מה שכל שחקנית בהוליווד מריחה, שהסוף שלה מאוד מאוד קרוב, והחליטה למצוא לעצמה אפיק תעסוקה חדש, והוא עצות ניו אייג'יות, איך לשפר את החיים שלך. עכשיו, כשהתחילה בפאזה הזו, זה באמת היה משהו שהיא שלחה כזה ניוזלטר מהמטבח לחברות שלה, וזה הפך לתאגיד, לתאגיד גופ, שבראשו היא עומדת. גופ. כן. אותו תאגיד שהשיק בשבוע שעבר את הנר, שתכף נדרש גם לנר ההוא. אוקיי. עכשיו,
צריך להבין, פלטרו משתמשת בשני מושגים שעליי שנואים במיוחד. ספרי לי מהם המושגים השנואים עליי, קליסה. והם כדלקמן. בבקשה. העצמה נשית ווילנס. עכשיו, את כל אלה היא הופכת באמת, כולם כלים קפיטליסטיים, אבל בסופו של דבר מדובר במסרים סותרים ושקריים. למה? כי זה אומר לך, תחי עם עצמך טוב, תקבלי את מי שאת, תהי מי שאת, ימכוערת, יפדלאה, תעשי משהו עם החיים שלך. בשני המושגים האלה, המשפט הזה גלום. עכשיו, אני מכירה צורות שונות לעצמה נשית, אוקיי? למשל. למשל, אתה יודע, מקומות עבודה לנשים, לבנות את המערכת מחדש שתטיב עם הנשים, עם נשים, סליחה. אני ככה תופס את המושג הזה, אני גם לא אוהבת להשתמש בו. אני מבין מה את אומרת, אבל מצד שני, אני לא אתן את הדוגמה הספציפית, אבל יש גם כמה שירי העצמה נשית בעברית, את יודעת? תשאיר אותם. עכשיו, לא, למה? אבל שהם בעיניי קצת מצחיקים, אבל אני שומע הרבה נשים צעירות שרות אותן על באמת. אז אולי זה כן עושה עבודה איזושהי. אני לא רוצה להתייחס לנשים הצעירות ההן. אוקיי. אבל אני בכלל חושבת שכל ההזיות האהבה העצמית הזאת, זה רעל. אני בעד שנאה עצמית. שנאה עצמית. ספקנות. אני בעד חיתות עצמית כאב. כל האהבה העצמית הזאת יוצרת תרבות רדודה, אוקיי? לא מעניינת, שקרית. ובכן, ככה הסברתי לך את שני המושגים למה אני שונאת. בואי נדבר על הווגינה. בואי נדבר רגע, לא, בואי נדבר על הנר. לא רוצה לדבר על הנר. צריך לדבר על הפוט שבחדר. צריך לדבר על הפוט שבחדר. נכון, הנר. זה משפט שלא חשבתי שיהיה אי פעם בסוכן תרבות, אבל אני גאה בו. ועוד בכאן 11. בהחלט. אז בואי נדבר עליו. בבקשה. היא השיקה כאמור את הנר. נר הזה. שהריח שלו מריח כמו השם שלו, כן? אוקיי. עכשיו אני בכלל, כל הסוכנות פוט למיניהם לאורך השנים, אני לא משתגעת עליהם. יש לנו את בטי דודסון, כהנת האורגזמות הידועה משנות ה-60, שהייתה עושה מעגלי נשים שיגלו את הפוט. איב אנסלר, אימונולוגים מהווגינה שלא נדע, שגם לא סבלתי את זה. אמי שומר. נאבקה על הזכות לומר בקומדי סנטרל את המילה כוס מבלי שזה יצפצף, אוקיי? ואז זאת היא מצטרפת לכל הסוכנות של גרות. עם הנר, היא מגיעה עם הנר. עכשיו, אתה יודע, למה שבן אדם סביר יכניס דבר כזה לסלון שלו? אני אגיד לך, אני לא יודע למה, אבל העובדות אומרות שזה הצלחה מטורפת, היא סולד אאוט. נכון, קפיטליזם. אתה יודע, נעמי קליין כבר בדקה את זה לפני 20 שנה. כן. זה קפיטליזם. אבל היא עלתה על משהו. מה היא עלתה? גבר היה עושה נר עם ריח אשכים, הייתי שמה את זה בסלון שלי? בסך הכל, איך זה יצים את הנשים בזה שזה הוסיף שלשל לכיסה של גווינית פלטרו? עוד 75 דולר. זהו מחירו של הנר. 75 דולר עולה הנר? כן. אז זה לא רק פלטרו, זה לא רק הנר הווגינלי, זה גם צעדת מחאה שלך נגד כל ה-New Age ושילוב הידיים שלו עם הקפיטליזם. בדיוק. זה כל ה... איך אני קראתי לזה כאן? זה כל הקפיטליזם שחובר לסוג של חולשות אנושיות. ומנצל את הממסווה של העצמה. בדיוק. אין עצמה נשית, אין הטבה עצמית. מה היינו עושים בלעדייך, ליסה? מה היינו? איך היינו... למדים את סודות השנאה העצמי. בדיוק. אני מאוד גורו כזה אני ישר הייתי מצטרפת אליו. יופי, אני אשנא את העובדה שתבואי בשבוע הבא. לגמרי. תודה רבה לך. תודה רבה לך. ההמלצה שלנו השבוע היא על אלבום הבכורה של להקה בשם הקולות הצפים. לא יודע אם שמתם לב, אבל להקות ישראליות זה זן נכחד בימינו, אנשים פשוט מעדיפים כיום להיות לבד. ולכן הקולות הצפים הולכת נגד הזרם, גם המוזיקה שלהם לא ממש שגרתית, והממליץ שלנו הוא האורך המוזיקלי והשדרן, ליאון פלדמן. אני רוצה להמליץ על אלבום הבכורה של הרכב מאוד מאוד מעניין, הקולות הצפים. אני אתחיל בגילוי נאות, אחד מהלהקה, יואב יפת, הוא קולגה שלי בכאן 88,
אבל כאן הוא לא שדרן רדיו, כאן הוא אחד הזמרים בהרכב, וביחד עם יואב יש את אודי רז, לילה בטרמן וענבר אימן. הרכב קולי שלוקח את ההשפעות שלו מקולות מדרום אפריקה ועד לשירה עברית ישנה של הביחדנס, ויוצרים משהו חדש ומרגש. מקרון לקרון, מקרון לקרון. העיבודים ממש עירומים, יש פה כלים אקוסטיים, יש יוקלל, אקורדיון, והקולות הם אחד הכלים המרכזיים. בצרור המפתחות שלה יש מפתח לדירה, יש מפתח למנעול האופניים ולאיזו מגירה. אחד הדברים שאני אוהב בהרכב הזה זה שהטקסטים דווקא עוסקים בדברים היותר זנוחים של החיים. מפתח שלא פותח, המקלחת של סוף היום, דברים על טבע, על נחלים, על זרע. ודווקא כשזה בא עם קולות וכל האווירה הזאת שמרוממת את הנפש, יש איזשהו משחק כזה שהמאזין מרגיש שותף לו. כל סממית נראית אחרת, לא דומה, לא דומה לאחותה. בגלל שהלהקה חושבת שהדיסק כבר מת, ומת כנראה בצדק, הם הוסיפו לדיסק הזה מארז מאוד מאוד מעניין. יש פה חוברת עם כל השירים שאפשר לשיר עם הלהקה, ואם אתם יודעים לקרוא תווים, אז אפשר גם לשיר את הקולות. אם בא לכם, בבקשה, תצטרפו. מקרון לקרון, מקרון לקרון, מקרון לקרון. אילן וירצברג, אילן וירצברג, כבר איתנו, הפסקה אחרונה. וחוזרים. ולא יכולתי לעשות עם זה כלום, אתה שומע? לא יכולתי לעשות עם זה כלום. זה היה אצלי בידיים. ולא יכולתי לעשות כלום. ולא יכולתי לעשות משהו. אתה שומע, יכולתי לגמגם. מה רציתי להגיד? יכולתי להרגיש הכי רע שאפשר. סוכן תרבות, חזרנו. כבר יותר מ-40 שנה, אילן וירצברג הוא אחד, איך נאמר, הגיבורים השקטים של המוזיקה הישראלית. האיש שעומד מאחורי אחד מהאלבומים שהוא בעיניי אחד מהשלושה-ארבעה הטובים בכל הזמנים שיצא כאן, בציר טוב, שמענו עכשיו. מי שכתב שירים והפיק אלבומים לטובי הזמרים שלנו וגם מילא את המדף באלבומי סולו שלו. בימים אלה אילן מופיע באולמות קטנים ברחבי הארץ וגם באולפן סוכן תרבות כדי לענות על השאלות שלו. שלום, שמח שאתה פה. שלום, אני גם שמח להיות פה. אתה יודע, יש צירוף מילים שתמיד עולה לי בהקשר שלך. נחבא אל הכלים. תרתי משמע. זאת אומרת, במשמעות כפולה. אהה, הבנתי. לא יודע. זאת אומרת, אני לא מרגיש שאני מתחבא באיזשהו אופן. אני עומד חשוף וגלוי. מי שמחפש, אולי צריך קצת לחפש, אבל מוצאים. כך נעשה, לפנינו השאלון. כן. מקווה שאתה מוכן אליו נפשית וגופנית. כן. בסדר גמור. מהו סולו הגיטרה הכי יפה בכל הזמנים ברוק הישראלי? אני חושב, קופץ לי בראש דווקא פתאום סולו שמאוד מאוד מאוד אהבתי, זה ב... אם זו אהבה, פרמיירה, גילי דור. יש שם סולו כזה עם דיסטורשן כזה, נכון? זה סולוים שאני אוהב, אני אוהב דיסטורשן. אני אוהב אותה עם דיסטורשן. אותו צליל מעובד, עמוק. חזק, כן. כן. שאני אוהב בעוד השמיע. אריק קלפטון או ג'ימי הנדריקס? יש בי משניהם. זאת אומרת, אני קשה לי הנדריקס הוא הפראי, חלק הפראי, משתלח שאין ללא גבולות, ואני כמובן מזדהה עם זה מאוד, למרות שלפעמים קשה, אבל כן יש לי דרך הגיטרה לפעמים את המקום הזה שאני מצליח להתחבר אליו. אריק קלפטון הוא משהו יותר כזה עמוק, אסוף, המון רגש, המון חום ואהבה. יצחק קלפטר או יהודה פוליקר? קלפטר. קלפטר. למרות שאתה וירצברג, אתה ממשפחה תימנית. חצי. זאת אומרת, אימא שלך היא תימניה, אבא שלך מאירופה. אתה יכול להצביע בתוכך על משהו שהוא
תימני ומשהו שהוא אירופי? אולי, לא יודע, האסוציאציה שלי כרגע זה השקט הזה שדיברת עליו, הדבר הזה, האלגנטי הזה, זה האשכנזי, בחלק היותר חושני, פראי, יצרי, שבא, אני אומר שוב פעם, במוזיקה, בייחוד בגיטרה, אז אולי זה התימני. מעניין. המשפחה שלך עברה לבאר שבע כשאתה היית נער, נכון? כשהייתי ילד. כשהיית ילד. שם הכרת אחד יעקב רביץ. נכון. אח של יהודית. נכון. שם הכרת אחד שמעון גלבץ. נכון. תגיד, מה עשית קודם בנעוריך? התנשקת עם בחורה או הלכת מכות? התנשקתי עם בחורה, אבל לא שזה היה מוקדם. פשוט לא הלכתי מכות. פשוט לא אחד שהולך מכות. הטרגדיה הגדולה של חייך התרחשה כשהיית בן 17. נכון. אביך, שהיה ניצול אושוויץ, התאבד. נכון. בלי יותר מדי פרטים, איך זה קרה? אתה היית נוכח, אתה היית קרוב? כן, הוא די שחזר את מה שקרה לו, שהוא היה בצדת המוות, עם אבא שלו. ואבא שלו קרס, ואז ירו בו לנגד עיניו. הוא היה חייב להמשיך ללכת. אני חושב שזה, נראה לי, זו החוויה הכי קשה, וזו שאיתה אוקרני סחב, הרגשי האשמה האלה. זאת אומרת, שהרגו את אביו לעיניו, והוא היה חייב להמשיך ללכת. אז הוא באמת עשה את זה בבית, כשהיינו, אמי, אחותי ואני בבית, ושמענו את הנפץ הזה, ותוך שנייה רצנו ושמעו צעקות, שאני לא יודע מי צעק ומה, שראינו אותו מתבוסס במרפסת. זה היה, הוא כאילו בחוויה שלו הוא שחזר את מה שקרה לו. ואתה בן 17. כן. זה סוג של הלם, פוסט-טראומה כזאת. תראה, אני אגיד לך, תראה, יתמות היא תמיד עניין קשה, בטח בגיל 17. אבל כאן זה גם יתמות של התאבדות. מה אתה עושה עם גם כל האלבון והכעס מול הדבר הזה? איך אתה מתגבר על זה? אז זהו, שאני לא חוויתי את זה. לא חוויתי את זה, אני... לא כעסת עליו? לא כעסתי. אני לקחתי את זה, אני לא יודע, שוב פעם, זה כמו איזה טראומה שאני אולי... התחקתי והכל, כי אחותי למשל, אז הרבה יותר קשה פגע בה הרבה יותר קשה, אחותי דליה. ואני כאילו המשכתי בחיי. אפילו באיזשהו מובן, זה היה משהו שפתאום הייתי חופשי, כאילו לעשות מה שאני רוצה, אין אבא, אין מי שיגיד לי מה לעשות. זה גם היה איזה מין שחרור כזה. כי הוא היה קשה, הוא עשה לי דיכאונות. אני לא... זה היה הלם. אני חושב שזה, המוזיקה בהקשר הזה, היא בעצם הייתה הציר שהלכתי איתו, והיה שביל כזה שעזר לי להתאזן ולא להידרדר. אז בוא נזכר בקצת אנשים שפגשת במהלך הקריירה שלך, ועבדת איתם, טוב? אריק איינשטיין, האם זה נכון שכבר במפגש הראשון שלכם, הראשון, הוא גלגל לך ג'וינט? לא. זה לא נכון. לא יודע מי סיפר את זה. לא, אני יכול להיות שהייתי... יש אגדה כזאת. שהייתי, הוא לא גלגל לי, הוא... אתה יודע מה, יכול להיות שאני... היה איזה מפגש, שבאתי לשמוליק, אבל הלכנו לעבוד על סוס עץ. שמוליק ראוס. זאת אומרת, בשעת עבודה, ואני הייתי אז בראשית הקריירה בכלל. ובאמת באה, והיה שם מלא עשן... נו, ברור. סמיך ומתקתק. אבל אני לא זוכר שאולי יוציא לי ואני סירבתי. כן, בטח אני לא אזכור מה שהיה. יכול להיות שהוא יוציא לי וסירבתי. נחזור לשמוליק. 1979, אתה וגלבט, שמעון גלבט, רוצים להלחין שיר שנקרא הבובה של גוגול. נכון. לאריאל זילבר, לפסטיבל הילדים. כן. היו זמנים. נכון. אתם נוסעים לבית של זאת שחיברה את השיר, אחת יונה וולך. תמשיך מפה. הנקודה היא שהבובה של גוגול זה שיר על בובת מין. כי הוא היה, ידוע שהיה חובב בובות מין. גוגול. גוגול. והשיר הוא על הבובה של גוגול, וביקשו שתלחינו את זה לילדה שלו. לפסטיבל ילדים. הוא לא, הוא הלחין את זה לילדה שלו, שנולדה. היה שם איזה משפט, ולירה טוב כך סתם. תלה מזה. ושלחנו, ואריאל זילבר שראה את השיר, אז הוא ראה את המשפט הזה, וזה לא מצא חן בעיניו, וזה עוד לפני שהוא חזר בתשובה. והוא ביקש להחליף את השורה. אז נסענו ליונה כדי שתחליף את השורה, ושתחתום על זה שהיא מסכימה. ושימון נורא נורא התרגש,
בכניסה לזה נפצע בראשו מאיזה עץ. זה ממש קצת דם לקינוח הדבש, אתה יודע, ביונתן, השיר שלה. ויונה יצא, ואני מספר את זה בהופעות, באמת מספר את הסיפור הזה, שזה הייתה המפגש הראשון שלי עם יונה, זה שהיא מנקה את הדם לשימון מהראש. אני מסתכל, המום. אבל זהו, ואחרי זה נשארנו אצלה לילה, דיברנו, ובאותו יום התחלנו לבוא אליה כל... רגע, שנייה, רצת לי פה, כי המיתולוגיה אומרת שאחרי הדיבור, דיבור, אתה הלכת ושימון נשאר. שימון נשאר, אבל לא אחרי הדיבור. המיתולוגיה אוהבת לקצר תהליכים, אתה אומר. לא, רק לעשות יותר דרמטיזציה. אתה יודע. אבל אחרי תקופה מסוימת, שימון נשאר לישון שם. והתפתח שם רומן. כן. רומן גדול גם. באותה מיתולוגיה אני מצטט, כן? שגם אתה זכית לניסיון פיתוי מצד יונה. כן, היא ניסתה בדרך נסיעה הביתה שהזמינה אותי אליה. אני לא יודע, עכשיו, אולי אחרי זה כבר שימון, זה הסתיים כבר באותו זמן, אני לא יודע, אני... נדמה לי. ואני הייתה לי אז חברה. ולא נכנעתי לפיתוי. אתה מוצא את עצמך אומר? לא, ממש לא. לא. לא, היא לא, היא הייתה, אני לא חושב שהיא זה, היא הייתה מאוד ילדותית, ואני חושב שאצלה הסקס היה מקום נורא ילדותי של פיצוי, של בדידות, של חום וזה, ולא רציתי להיכנס למקום הזה בכלל. של להיות... זאת אומרת, אחרי זה, ואחרי זה, אתה יודע, חיזור גורלי. הבנתי, זה הפחיד אותך אולי. כן, הפחיד. זה המילה המדויקת. באופן כללי, במשוואה סקס, סמים ורוקנרול, נדמה לי שאתה... המילים שמתחילות בסמך, אתה פחות הלכת עליהם בצעירותך. לא, הסקס מאוד אוהב, אוקיי. אבל לא שהוא מפחיד. סך הכל... שמולי קראוס, סיפרת קצת על המפגש שלכם, באמת גם עבודה נהדרת שלכם ביחד. עבדתם, מה, כמעט 20 שנה במצטבר. נכון. כן. תן לי זיכרון אחד חזק, פרטי, שלך משמולי. תראה, הזיכרון שעולה לי פשוט באסוציאציה, אז בגלל זה משהו שמדובר לאחרונה, שעולה בהופעה האחרונה שלי, שיש גם הופעה מחווה לשמולי קראוס שאני עושה ואני משתתף בו. אני מספר שם שהוא היה נעזר בי המון במוזיקה, בהלחנת שירים. זאת אומרת, נגיד, הקטע הכי בולט, זה רואים חקורים שקוף, ש... שומעים, כן. שהוא בא עם הקטע הראשון, ששרת עכשיו. כן. ואז הוא לא... לא היה לו המשך. ואז הבאתי את הבן אדם כ... זה אתה הבאת. כן. אוקיי. והמשכתי את זה, זאת אומרת, בסגנון קראוס. אני באקדמיה, למדתי מוזיקה באקדמיה, והיינו עושים דברים בסגנון באך, בסגנון זה. המשכתי בסגנון קראוס. והיה בזה משהו מאוד חזק בקטע היצירתי שלנו יחד, וקצת זה שלא קיבלתי קרדיט. אבל לא נורא, באמת עשיתי המון המון דברים, ויש מספיק, כמפיק מעבד ומפיק מוזיקלי, יש לי מספיק תמלוגים גם מהקטע הזה. עוד הרבה שנים, מר וירצברג. כן. המון שנים, בהלוויה שלך. איזה שיר תרצה שינגנו? תראה, יש להקה שאחד, יש הביטלס ועוד אחת שלהקה שהיא חלק מאוד גדול עם הגיטריסט שלה, שהוא לא יודע, דייוויד גילמור, וזה הפינק פלויד, ויש להם יצירה שנקראת Shine On, You Crazy Diamond, שזה, אני קורא לזה יצירה קוסמית, זה משהו שהוא מחבר לאינסוף, ליקום, זה משהו שחודר עמוק, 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 למטה ולמעלה. ואם יש משהו שיקח אותי לאיזה משהו אחר שקיים, אם יש, אז זאת המוזיקה. זה נדמה לי גם שמוזיקה שהשפיעה מאוד על העיצוב של הצליל שלך ועל הפנטזיה הצלילית שלך. כן, דייוויד גילמור מאוד, שוב פעם, זה המשולש, קלפטון, הנדריקס, גילמור, מבחינת אלה שנכנסו לגיטרה שלי. ועיצבו באמת אופק אסתטי לדור שלם, באמת. טוב, אבל זה, יש עוד זמן, לא לרוץ. אילן וירצברג, תודה רבה, אני מאוד עליך שבאת. תודה לך. אחרי שהתחלנו עם ביתר, כך גם נסיים. הנה, לפניכם שילוב של שיר ושל שידור משחק כדורגל. אודי שרבני, משורר, סופר, מפרסם ספר שירים חדש, ובו גם שיר שנקרא מלמיליאן, ויש בו תיאור נפלא
של הביתרי הדגול, כולל שפת הגוף, אתם רואים, ביתות העונשין וכו'. ככה זה מתחיל. אורי היה שם את הידיים על המותניים, אבל הפוך, עם האצבעות לאחור, כמו אישה בהיריון שמחזיקה את הגב התחתון והולכת ללדת ילד לחיבורים. יפה, נכון? נו, אתם שואלים, היה גול. נלך להמשך השיר. אורי היה ניגש ושם את הכדור והולך אחורה ומתלונן על החומה ונוגע באף ושם ידיים על המותניים אבל הפוך עם האצבעות לאחור ותוקע אותה בקרובה. ואחרי זה רץ, אחרי הגול, הפרסומת על החולצה רצה איתו עם יד שאומרת, קומו, קומו. אפשר לשבת. שבת שלום. הום היפים, הלילות בקסומים, את פייה עם נסיך וגם מלך רוקדים, נסיכה וצפרדה, ארנב וגמד, שרים עד אור בוקר, עובדים יד ביד. הום היפים, הלילות בקסומים, את פייה עם נסיך וגם מלך רוקדים, Yeah.